זוהי ומקס החברים הכי טובים, עם ג'ימבו וסני ממציאים משחקים, מיקיאוולי ורון דומיהם נטרפים, העולם של מיק מה כולם משוחקים. טוב, בדיקה אחרונה, מצלמה יש? יש. מצניח יש? יש. קסדה יש? וואו, קסדה. ג'ימבו, אל תשכח, ברגע שאתה מגיע למעלה, יש לך רק 15 שניות לצלם, ואז אתה חייב לפתוח את המצניח. בלי שטויות, כי בלי התמונות אין לנו רקע למשחק החדש. מה אתם דואגים? יהיה בסדר. קול! וואו, קול! וואו, קול! וואו, קול! רגע! כבר עברו 15 שניות? ממתי סופרים? מהרגע שאהבתי או מהרגע שהגעתי למעלה? ג'ימבו, המצנח! תפתח את המצנח! מצנח! מצנח! אז תגידו מצנח! אתם לא צועקים ברור! תפתח כבר! אוקיי. מה זה? הכל נראה הפוך. תושבים יקרים, מיד בהופעת בכורה מקמקית, קולקציית הבגדים החדשה, המדהימה והמיוחדת של מיקיאוולי דיזיין. קבלו במחיאות כפיים סוערות את דוגמנית הבית היפהפייה שלנו, הגברת מיקיאוולי. מיקיאוולי דוגמנית? תודה, תודה. אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל הבגדים של מיקיאוולי לא רעים בכלל. והבד מחזיר אור בשלל צבעי הספקטרום. הלו, תרגעו, אתם מדברים על מיקיאוולי. וואו, ממתי מיקיאוולי כזו יפהפיונת? שימו לב, רק היום, קולקציית הבגדים המדהימה, בהנחה מטורפת. גם אני רוצה! ג'ימבו, השתגעת? גברתי, תראי איך כולם משתגעים על הבגדים. וזאת רק ההתחלה, מודו. ג'ימבו, אחלה חולצה. תודה. איזה סוג של בד זה? בד... מבד. בנים, אפשר בבקשה להפסיק לדבר על אופנה ולחזור לעבוד על המשחק? לא יודע. מה אם יקרה משהו לחולצה? ממתי אכפת לך מבגדים? האמת, לא בא לי על המשחק הזה בכלל. מה? לרגע הייתי בטוח שהוא רציני. הוא הצליח לעבוד גם עליי. מצחיק בחזקת 8, ג'ימבו. להתראות. מה בדיוק קורה פה? אולי הוא חטף מכה חזקה מדי בנפילה. אני אומרת לכם שזו החולצה המוזרה הזו. נו באמת, זוהי. נו באמת, מקס. מה את אומרת? מה אתה אומר? לא, מה את אומרת? לא, מה אתה אומר? רגע, כדי להגיע לחקר האמת המדעית, צריך ליצור סביבה אובייקטיבית וסטרילית מכל הפרעה אמוציונלית. מה זה אומר? שאתם תמשיכו להתווכח, ואני אלך לבדוק את הבגדים בעצמי. מרתק. החולצה נראית רגילה, אבל היא מפיקה גלים מקנקטרומגנטיים. אפשר לעזור? לא, זה בסדר. אני רק מסתכל. חמד, למה להסתכל כשאפשר למדוד? לא, אני... תתחדש! יושב עליך בול! אני אומרת לך, זה הבגדים האלו. נו די כבר, תרגי, זה לא הבגדים. ואני יכול להבטיח לכם את זה בוודאות. מה זה? אמרת שתבדוק את הבגדים, לא שתלבש אותם. בדקתי ואין כל סיבה לדאגה. ותראו איזה בונוס קיבלתי, 2 חולצות חינם, במיוחד בשבילכם. אין סיכוי בעולם שנלבש את הבגדים האלו. נו די כבר, זוהי. הבגדים האלה רגילים לגמרי ואני אוכיח לך את זה. מקס, אל תעשה את זה. מה, נראה לך שחולצה של מיקיאוולי תשפיע עליי? תעשי לי טובה. מקס!
כן, זוהי, מה את רוצה? סתם צוחקים איתך, החולצה סבבה. אני ממליץ בחום של 500 מעלות צלזיוס. טוב, אולי באמת קצת הגזמתי. נכון, גברת מיקיאוולי מכינה את הבגדים הכי טובים בעולם. מה זה? גברת מיקיאוולי דואגת שלכל מקמק יהיו בגדים מצוינים. מקמק לכם המוח לגמרי! זוהי, תפסיקי להיות חשדנית ותלבשי את החולצה. טוב, אני הולכת לברר בעצמי מה לכל המקמוקים קורה פה. זו לא אני, נכון אלוויס? כולם מתנהגים מוזר, שמת לב? תגיד, לאן כולם הולכים? לעבוד במפעל. מפעל? איזה מפעל? למפעל של גבירתנו מיקיאוולי, הנפלאה בעולם. מה? וואו, הבגדים האלה כל כך יפים. גברת מיקיאוולי כל כך טובה שהיא נתנה לנו אותם. אני כל כך אוהב את הגברת מיקיאוולי. כולנו אוהבים את הגברת מיקיאוולי. כולנו אוהבים את הגברת מיקיאוולי. כולנו אוהבים את הגברת מיקיאוולי. ג'ימבו! כולנו אוהבים את הגברת מיקיאוולי. ראש העיר? כולנו אוהבים את תסתכל עליהם, מונדו. התוכנית שלי עובדת בצורה גאונית. נהדר! תראה מי נכנס לכאן עכשיו. מי? מי? הפרחח הזה מקס והחבר החנון שלו. סני! נפלא! עת הנקמה הגיע. עכשיו אמנה את אויבי הגדול ביותר למשרתי האישי. זה יהיה הדובדבן שבקצפת. מה? אבל אני משרתך והדובדבן שלך. אוי, שקט רפש ביוב מהלך. מקס, גש מיד ללשכתי. מקס? כולנו אוהבים את הגברת מיקיאוולי. כולנו אוהבים את הגברת מיקיאוולי. כן, ויטי. שקט פרחח, אף אחד לא פנה אליך. מונדו שטוק. מקס, מעכשיו אתה עוזרי הנאמן. עליך לעמוד לצידי בגשר הפיקוד ולדאוג שהפועלים יעשו את מלאכתם. מה? לפקודתך, גברת מיקיאוולי. אבל גבירתי, זה התפקיד שלי. היה שלך, מונדו. עכשיו עזוב אותי בשקט והצטרף לפועלים על פס הייצור. אל תדאג, אלוויס, אני מבטיחה לך שהכל יהיה בסדר. מונדו? מה? מי? אתה בוכה? מה פתאום? פשוט נכנס לי זבוב לעין. חשבתי שאתה דווקא אמור להיות מרוצה עכשיו כשהתוכניות הזדוניות של מיקיאוולי התגשמו. מרוצה? זה סיוט. עכשיו שכולם אוהבים אותה, אני כבר לא כזה מיוחד. שנים אני הסגן שלה, ודווקא עכשיו, ברגע הגדול שלנו, היא החליפה אותי בפרחח הזה. מקס! באמת לא יפה. איך היא יכלה לשכוח אותי? אני מעריץ אמיתי, לא מזויף כמו השאר, רק בגלל המשדר העל-מוחי. משדר על מוחי? על מה אתה מדבר? המשדר שאיתו היא שולטת על המוח של כולם, בעזרת מתקן ששתול בבגדים המיוחדים. אבל אסור לי לדבר עליו, כי זה סוד. אופס. ידעתי! טוב, תפסיק לבכות. איפה המשדר הזה נמצא? אמרתי לך שזה סוד. אתה רוצה להחזיר את המצב הקודם? כן! אתה רוצה שתהיה רק שלך? כן! אתה רוצה להפסיק לבזבז לי את הזמן? כן! וואו. כל מה שצריך לעשות זה להגיע לקצה האנטנה ולהרוס את המשדר. זה ינטרל את ההשפעה של הבגדים. זה קצת גבוה, הייתי אומרת. שטויות! אני הרכבתי את האנטנה. זו לא צריכה להיות בעיה. אני רק צריך להחזיק חזק כדי לא להחליק מהשמן. איזה שמן? השמן שמרחתי כדי שאף אחד לא יוכל לטפס למעלה. יש עוד משהו שאני צריכה לדעת? שום דבר. אולי חוץ מהאזעקה המשוכללת שהתקלתי כאן. מונדו? עם זוהי? טוב, זה באמת לא ילך ככה. מה את חושבת? שאני יכול לעוף? אולי אתה יכול. איזו כפיות טובה! עשיתי בשבילו הכל! הכל! ואז הוא קם ובוגד בי? אתה מוכן?
לא יודע. זאת לא הייתה שאלה. אתה מוכן. אני אספור עד 3 ואז תלחץ על הכפתור שישגר אותך. מונדו! בוא הנה מיד! לא רוצה. אני הולך להרוס את המשדר, ואז הכל יהיה כמו פעם. מונדו, אם אתה רוצה להרוס את כל התוכניות שלי לבנות לי ולך עתיד טוב יותר, אז בסדר, תהרוס. מה? את עשית הכל בשבילנו? אז למה החלפת אותי במקס? אני בסך הכל מכינה אותו, כדי שיוכל לשרת אותך בעתיד. באמת? אל תאמין לאף מילה שלה, תלחץ על הכפתור. מקס, מה אתה עושה? ממלא את הפקודות של גבירתי. מונדו, בוא הביתה. הביתה. מונדו, תלחץ כבר על הכפתור. בוא מונדו. אוי, לא! גבירתי, סליחה שפקפקתי בך. תראי גבירתי, השלגים כבר נמסים ביערות המיקמק, ואפשר לראות שהאביב בפתח. מה קורה פה? ומה זה הבגדים המכוערים האלה? מקס, חזרת! מה? וואו, איפה אנחנו? מוזר, איך הגענו לפה? מה קרה? יצור ביבי מעוז! שוב הרסת לי את כל התוכניות! גבירתי, אני כל כך שמח שזה שוב רק שנינו.